עלינו מעשינו כל נתניה. אמר רבי שמעון אדרא רבא קדישה תניא, אמר רבי שמעון לחבריה, עד אימת נתיב בקיומה דחד שמחה. אמר התנא הקדוש לחברים, רבי שמעון בר יוחאי, תנא האלוקי, אומר, טוב, לכבוד אדרא רבא אולי אנחנו נפתח בשיר של אמרתם כל אחי, כדי לחזק את העניין של את אדרא רבא. ואמרתם כל אחי רבי שמעון, האיש אלוהים קדוש הוא, אשרי עין ראתהו, לב חכם ישכיל פיהו, אדוננו בר יוחאי. ואמרתם כל אחי רבי שמעון, היי ברוך הוא מפי עליון, קדוש הוא מרעיון, מאור הגליל עליון, אדוני. היי ואמרתם כל אחי רבי גיבור ואיש מלחמה, בדת תורה תמימה, מלא מדע וחוכמה, אדוני. היי דרש כל תעלומות, בעוז ותעצומות, על המעלות רמות, אדוננו. היי ואמרתם כל אחי וכבה בתוך מערה, מפלא הגט שם למד סתרי תורה, אדוננו בר יוחאי. ואמר ושם נברא מעיין לו, וחרוב למאכלו, מה טוב חלקו וחבלו, אדוננו בר יוחאי. ואמרתם כל היי זכר צדיק לברכה, דין ריקה ובריקה, זכה ברבים זיקה, אדוננו בר יוחאי. ואמרתם כל אחד רבי שמעון בר יוחאי, כמה הלכות הם במשנה ארוחות, זה המרגיז ממלכות, אדוננו בר יוחאי. רבי שמעון בר יוחאי תיאר את עיר טבריה, עשה אותה נקייה, הודו לו משמיה, אדוננו בר יוחאי. ואמרתם כל אחי רבי שמעון, הידע כל הנסתרות, דבריו עושים פירות, ביטל כמה גזרות, אדוננו בר יוחאי. ואמרתם כל אחי יוחאי, ידע כל הנסתרות, דבריו עושים פירות, ביטל כמה גזרות, אדוננו היי ואמר בר יוחאי, כל ימיו אשר היה, אותה קשת לא נהיה, כי הוא אותו למיה, אדוננו בר יוחאי. ואמרתם היי רבי שמעון יוחאי, לכל ישראל עיר, סוד תורתה בעיר, כאור החמה מזהיר,
אדוננו בר יוחאי ואמרתם נחמד מאוד למעלה גבוהה וגדולה כתר עליון לא נגלה אדוננו בר יוחאי ואמרתם היי רבי שמעון היי עשה 70 תיקונים יקרים מפנינים במתיקן העליונים אדוננו בר יוחאי ואמרתם היי רבי שמעון בר יוחאי פתח את אביו בחוכמה הוציא אור תעלומה תיקן זעור חמה אדוננו בר יוחאי ואמרתם היי רבי שמעון בר יוחאי יסוד העולם גילה מדרש הנעלם יכול לפתור העולם אדוננו בר יוחאי אמרתם כה לחי רבי בר יוחאי פניו מאירים בשבתו עם חברים את גיל הסוד נסתרים אדוננו קולו זימר עריצים והחריט את הקוצים והציל הלחוצים אדוננו בר יוחאי ואמרתם כה פניו מאירים בשבתו עם חברים את גיל הסוד נסתרים אדוננו בר יוחאי ואמרתם שלום רב על משכבו מה יופיו ומה טובו דובר אמת בלבב אדוננו בר יוחאי ואמרתם כה לחי רבי שמעון תורתו מגן עלינו היא מאירת עיננו הוא ימליץ טוב עלינו אדוננו בר יוחאי ואמרתם כה רבי שמעון ברוך השם שרנו לכבוד האדרא רבא עכשיו אנחנו מתחילים ללמוד אותה לשם ייחוד קודשה בריחו ושכינתה. אז לכבוד התנא האלוקי רבי שמעון בר יוחאי, לכבוד האדרא רבא קדישה, שידוע שכל תורת הקבלה מתבססת על האדרא רבא ועל האדרא זוטא. והיום אנחנו מתחילים בסימנה טבע את האדרא רבא קדישה. תניא אמר רבי שמעון לחבריה. התחלה אולי שתי הדפים הראשונים זה עוד קל להבין, אבל אחר כך זה מתחיל עם יסודות עמוקים שהתנא האלוקי גילה. כמובן צריך לבוא בהתמדה שיעור אחרי שיעור כדי להבין את העניין הזה של האדרא רבא, וצריך הרבה ריכוז כמובן אם האדם רוצה להבין ולדעת. ולשחילת אוזנו הם הבנים שמחה, יתרכז בנושא, לא ידבר עם חברו, כדי שיוכל להבין את העניין הזה של דברים נפלאים. גל עיניי והביטה נפלאות מתורתך. תניא אמר רבי שמעון לחבריה. התנא האלוקי אומר לחברים שלו, הם נקראו חברים בגלל שהם היו חסידים כולם, היו חסדים היו חסדים כולם, היו 5, היו החסדים, לכן קרא להם חברים. עד מתי ניטיב בקיומה דחד שמחה. אומר להם עד מתי נשב בקיום של חד שמחה. מה זה חד שמחה? זה עמוד אחד. הנו מלך העולם שהכל נהיה בלבו. אז אומר
אומר תניא, אמר רבי שמעון לחבריה, עד מתי עלתי בקיומה דאחד שמחה. עד מתי נעמוד בעמוד אחד, בקיומה דאחד שמחה. היטיב עת לעשות לאדוני, הפרו תורתך. זאת אומרת, כל זמן שהאדם נמצא, זה כמו שאומר חכם יהודה, תהיה יש לו פירוש יין הרקח, על פירוש עד הרבה ועד רזותם. אז הוא אומר, כמו שהאדם עומד על רגל אחד, לא יכול לעמוד הרבה זמן. זאת אומרת, צריך לא לעמוד על רגל אחד, שיוכל. אז הוא אומר, עד מתי נתי בקיומה דאחד שמחה. עד מתי אנחנו נעמוד בקיום של חד שמחה, כתיב עת לעשות לאדוני, הפרו תורתך. זה גם סוד של חד שמחה, כאן הוא מסביר את זה למטה. רבנו החידה אומר שהיו עוסקים עד עתה בעוצם, בעולם התוהו, כמובן בעולם התוהו שהיה בעמוד אחד, זה על גב זה. והתנא הקדוש רבי שמעון בר יוחאי רצה להודיעם התיקון שהוא בתוך 3 קווים. זאת אומרת, עד היום החברים היו עוסקים בעולם התוהו, שזה סוד, זה על גב זה, זה כמו עמוד אחד, זה על גב זה. זאת אומרת, הספירות היו בצורה, זאת אומרת, זה מתחת לזה. אז בא רבי שמעון בר יוחאי ואומר, עד מתי אנחנו נעמוד ולהתעסק בעולם התוהו במקום כזה? בוא נעסק בעולם התיקון. שעולם התיקון זה 3 קווים. עד מתי הייתי בקיומה דאחד שמחה? בנוסחה בקיומה דאחד שמחה. קיומה דאחד שמחה, כתיב עת לעשות לאדוני, הפרו תורתך. כן, יש זמן שצריכים לגלות סודות התורה. שאם לא יגלו, לעסוק בעולם התיקון, אז מי יעמיד את העולם? מי יתקן את הפרצופים העליונים? מי יתקן את הספירות העליונות? אז יש זמן שצריך לתקן. עת לעשות לאדוני הפרו תורתך. זה מה שגמר רבנו הקדוש, רבי יהודה הנשיא. הלא היה לנו בהתחלה תורה שבכתב ותורה שבעל פה. תורה שבכתב, תורה הנביאים בכתובים, נקטן למשה רבנו בכתב. הקדוש ברוך היה אומר, משה רבנו כותב. ותורה שבעל פה, זה עבר מפה לפה. משה קיבל תורה מסיני, מסרה ליהושע, ויהושע הזקנים, זקני הנביאים, יהושע השקט הגדולה. זאת אומרת, תורה שבעל פה עבר מפה לפה. אבל ראה רבי יהודה הנשיא, כשהגיע לזמן של רבי יהודה הנשיא, הוא ראה תורה שבעל פה, אם זה יעבור מפה לפה, בזמן אחר כך לאט לאט תשכחו את הכל. עמד וכתב את זה, אמר עת לעשות אדוני, הפרו תורתך, עמד רבנו הקדוש וכתב את כל המשניות כולם. זה המשניות שאנחנו יודעים, רק רב אשי ורבינה כתבו את הגמרא. למה? כדי שלא תשתכח תורת ישראל. אז זה נקרא עת לעשות לאדוני, הפרו תורתך. כאילו מפרים את העניין הזה של כדי לעסוק בתורה. כמו שכותב הרב מעם לועז עליו השלום, הוא אומר, מה זה עת לעשות שהפרו תורתך? הפרו זה לשון לפרוט בתורה. כדי לפרוט בתורה, יש זמן שצריך לכתוב את התורה. אם לא יכתבו, הפרו משון פריה וריביה, פירו. משון פירו. כך אומר הרב מעם לועז, משון פירו. אז זה זמן שצריך כן? יומין זהירים. אומר, הימים קצרים של האדם. כן, יומים זהירים. כאן מסביר רבנו החידה למטה, שמפני העוונות היה זעיר אנפין בסוד הקטנות. העוונות גורם לזעיר אנפין, זאת אומרת זה אות ו' בשם הוויה, נקרא זעיר אנפין. ולכן מראה דחובה או סמ"ם יש לו כוח לדחוק. מתי שיומים זעירים, ימים של הקטנות, אז יש לו כוח לסמ"ם, זאת אומרת לדחוק את האדם, לבטל את האדם מהתורה. יומים זעירים ומראה דחובה. מי זה מראה דחובה? בעל העוונות, זה הסמ"ם, המלאך שממלכת קטגוריה, דוחק את האדם, רוצה לבטל את האדם מהתורה.
כן, רוצה לבטל האדם. ודאי ספרים, כדאי מי שרוצה לעיין בספרים, ככה יותר קל. דברים ש... אז אומר, יומי זורי מראה דוחובה דחיק, הסמ"ם דוחק, כרוזה קרא כל יומה. יש קורס, קורא כל יום. יוצאת בת קול, ואומרת לבריות, אוי להם לבריות, מעלבונה של תורה. כן? האמת, ככה אומר כאן, כרוזה קרא כל יומה, יש בת קול שיוצאת כל יום, ואומרת, אוי להם לבריות, מעלבונה של תורה. האמת, אנחנו מי שומע את זה? כתוב בכל יום יוצאת בת קול. אומר הבעל שם טוב הקדוש, האמת, אם אומר תלמידו שם, הרב יעקב יוסף מביא, אומר אם אנחנו לא שומעים את זה, משמע צריך בת קול לצאת. מי שומע? יש מישהו כאן שומע? לא יודע, אם יש מישהו שומע, יקום, יעמוד. אז בת קול יוצאת ואומרת, אוי להם לבריות, מעלבונה של תורה. כן? אז אף אחד לא שומע, אני רואה אף אחד לא קם, ברוך השם. אז איך כאן, מי שומע? אז מה צריכה לצאת כל יום בת קול ולבעל משנה תורה? מי שומע את זה? אומר הבעל שם טוב הקדוש, יש דבר כזה. מה זה, וכי בת קול תצא לחינם? הוא אומר, נכון השניים שלנו שומעות, אבל תדעו לכם. הוא אומר שיהודי מתעורר ברגע בתשובה ביום. לפעמים בא לו איזה ירוד תשובה. מה זה ירוד תשובה? הוא אומר, אני צריך להתפעל יותר טוב. לפעמים ככה, במשך היום. בא לו איזה לתת צדקה לאדם עני, לעזור למשפחה, לתקן את המידות הרעות שלו. אז זה ההתעוררות שבא לו לפעמים ברגע אחד, אפילו ביום, זה בא מאותו בת קול. ככה אומר הבעל שם טוב הקדוש. הבת קול זאת מה שיכולה להשפיע על האדם גם במשך 24 שעות. במשך זה רגע אחד של התעוררות לתשובה ולמעשה טוב, זה בא לו, ממה זה בא לו? פתאום בן אדם מתעורר, פתאום רוצה איזה חשק, פתאום להתפלל, חשק לקרוא תהילים, חשק פתאום לעשות דבר טוב. אומר הבעל שם טוב, זה בא לו מהבת קול. הבת קול זאת שיוצאת ואומרת, ומזה בא לו. אז לכן אנחנו רואים שיש משמעות כאן, זה מה שאומר כאן. כרוזה קרא כל יומה, יוצא בת קול כל יום, ומחסדי חלקה זהירון ינון. מה זה חסדי חלקה? אלה שיודעים לקצור את השדה. חקלה זה חקל תפוחין קדישין, שהמלכות, השכינה נקראת שדה תפוחין. אלה שיודעים מחסדי חלקה זהירין ינון, הם מעטים מאוד. בן אדם שיודע להיכנס, לקצור את הכרם, זה מעט מאוד, לא כולם יודעים, לא יודעים כולם להיכנס ולצאת. וינון בשולי קרמה, אלה שנמצאים בסוף הכרם, וינון בשולי קרמה נמצאים בסוף הכרם, מה הם יודעים? גם אם בן אדם משיג בתורת הקבלה, זה מה כאן, אינם בהשתדלות ההשגה של הקדושה. מסביר לי מה את רבנו החידה? יש כאן הרבה פירושים של רבנו החידה, אני רואה. הם אינם, אני קורא למטה בפירוש, הם אינם בהשתדלות ההשגה של הקדושה שנקראת כרם, אלא הם בסוף הכרם. בעניין הנאמר, כרמי שלי לא נטרתי. הם נמצאים בסוף הכרם. כרמי שלי לא נטרתי. אז אומר, לא ישגחן ולא ידין, אלה שנמצאים של כרמה לא משגיחים ולא יודעים לאן אתר אזלין, לאיזה מקום הולכים. במקומות העליונים כמה דעות, כמו שצריך להיות. לכן אומר להם מתנה הקדוש רבי שמעון בר יוחאי, התכנסו חבריה, התאספו חברים לבית הידרה, בואו ותתאספו לבית ההידרה. זאת אומרת, ההידרה זה היה מקום כמו גורן. כמו גורן, למה נקרא הידרה? כמו גורן, מקום שיושבים מסביבות הגורן, כלומר עגול, אפילו כולם בצורה עגולה. כמו שאנחנו, הספרדים, ישבנו כל הזמן, היה יושבים שלא אחד אחרי השני. ככה גם בית המקדש, היינו יושבים בצורה כזאת עגולה.
זה הצורה של בתי כנסיות של הספרדים, תראו את זה עד היום בצפת, בית כנסת הארי הקדוש בצפת, או בכל בית כנסיות העתיקות. ככה ישבו מזמן בית המקדש. לא נהגנו לשבת אחד אחרי השני, כמו שיש היום בבתי כנסיות שיושבים אחד אחרי השני, זה לא היה מנהג. המנהג מזמן בית המקדש היה לשבת בצורה ככה, אחד רואה את השני, לא אחד עם הגב שלו לשני. וככה גם ישבו, שלמדו תורה ככה ישבו, בעיגול כזה. וזה המנהג הנכון, כמו שהם פה בתוך בית המדרש, ככה גם בנוי עד היום ככה. שזה הישיבה הנכונה. ככה אבותינו ישבו מזמן בית המקדש. טוב, לפעמים יש בתי כנסיות שאין להם מקום, או כדי שיותר מתפללים, יותר זה, מה יעשו? העיקר יבואו להתפלל. אז הם היו גם כמו גורן, כזה גורן עגולה. ומקום ההידרה, אתם יודעים איפה זה מקום ההידרה? זה ההדרה רבה. מתי שהולכים בדרך לרבי טרפון, אז בדרך אנחנו רואים כתוב שם מקום ההידרה. שם ישב רבי שמעון בר יוחאי התנא הקדוש עם תלמידיו, ועסק בהידרה רבה. אז רזו את התנא הקדוש, חיבר אותה במירון. שזה בעיה ביום האחרון של ל"ג בעומר, שיום הזה נשמתו הקדושה עלתה לשמיים, ביום הזה חיבר את האדרזותא כולה. והוא אמר, השמש לא תשקע עד שאני אגמור את האדרזותא. לכן היה יום ארוך מאוד. וזה הסוד שמדליקים מדורות לכבוד, זה לראות שהיה יום שהתארך. אז מה זה האש? האש עוזר מראה שזה יום שמדליקים אש גדולה, אז זה מראה שזה יום, לא לילה. אז לכן להראות על הזמן הזה שהתארך באדרזותא, שזה, הוא אמר, אני לא אגמור עד שאני אסיים את האדרזותא. וככה היה. עד שהוא סיים את האדרזותא, אז עלתה נשמתו הקדושה. זה חיבר אותה במירון. רוב לימודו גם היה במירון. איפה שאנחנו נמצאים היום, במקום הזה שאנחנו נמצאים שם על קברו הקדוש, לא רק שם היה הקבר שלו הקדוש, שם רוב, זה גם הבית שלו היה שם. רבי שמעון בר יוחאי היה גר שם. גם היה גר שם, וגם בית מדרשו היה שם הקבוע. וגם ממול יש שם בית כנסת שרבי שמעון בר יוחאי מתפלל בה. למעלה, איפה שבעת בני עקיבא, למעלה יש בית כנסת של רבי שמעון בר יוחאי. אז שמה זה היה המקום שלו הקבוע במירון. אדרבה, זה שאנחנו הולכים בדרך למירון, שמה כמו שהארי הקדוש העיד, מקום שהיו שם שתי זיתי, מקום של זיתים, שמה הם ישבו, רבי שמעון בר יוחאי מתחת לעצי הזיתים, ושמה הם ישבו ועסקו בתורה של אדרבה. תדעו לכם רבותיי, זה היה ממש נפלא, המקום הזה מקום קדוש מאוד, וכשהתנא הקדוש ישב ולמד באדרא רבה, אז מיד ירדו מלאכי השרת עם הקדוש ברוך הוא יתברך שמו, כולם ירדו למטה לשמוע את המקום שלו, ואז ירד, שרבי שמעון בר יוחאי התחיל לעסוק באדרא רבה, היה פלא גדול מאוד. מה הפלא? אז אומר, ירד מיד מין פרוכת כזאת, כמו של חתן וכלה, פרוכת כזאת כמו של חתן וכלה, ירד פרוכת עם 4 עמודים, כמו שממש פרוכת של חתן וכלה שמעמידים. ועל זה כביכול ירדה השכינה עם מלאכי השרת, כי באדרא רבה באו מלאכי השרת, לא נשמות של הצדיקים. הבורא העולם עם פלמיה של מעלה ירד על הפרוכת הזאת. ירדה השכינה עם מלאכי השרת, וירדו על הפרוכת הזאת, והיו שומעים את האדרא רבה שרבי שמעון בר יוחאי מלמד את התלמידים שלו, שהם היו 10 תלמידים. אז זה מקום האדרא, כמו שאמרתי לכם, בדרך לרבי טרפון שמה. אז רואים בדרך שמה את מקום האדרא רבה, ושמה גם הארי הקדוש, שגם היו לו 10 תלמידים, והוא היה יושב בדיוק איפה שרבי שמעון בר יוחאי, היה יושב במקום שרבי שמעון היה אומר, רבי שמעון ישב כאן, אני יושב במקום שלו, ורבנו חיים ויטל, הוא אמר, אתה תשב במקום של רבי אבא, והתלמיד הזה תשב פה, אמר, אתה ניצוץ של התלמיד של רבי שמעון בר יוחאי, אתה ניצוץ של זה, היה משיב את כל התלמידים, כמו שצריך להיות, והיה מושב איתם ולומד איתם את האדרא רבה. אז היה יושב ולומד איתם את האדרא רבה, כן. אז זה היה יושב איתם, איזה אור גדול היה, איזה מקום של שכינה, עד היום, המקום הזה קדוש מאוד, האדרא רבה, כן. וזה מי גילה את המקום הזה, הארי הקדוש, ברוח קודשו,
הוא אמר, היה מסתכל במקום, אומר תחפרו כאן, היו חופרים, אומר להם הנה אתם רואים, פה ישב רבי שמעון, אחר כך אומר תחפרו בצד שני יותר, כאן נקבר התלמיד שלו, רבי יוסי בן יעקב, היו מחופרים מגיעים לקבר כמו שהיה אומר. וכמובן, לכן ליד הדר רבא היה קבור שם רבי יוסי ורבי חזקיה, אלה עלו, צדיקים האלה עלו בזמן ההידרא רבא לשמיים, אחרי שהוא יסיים את ההידרא רבא, 3 תלמידים עלתה נשמתם למעלה, רבי יסע, רבי חזקיה, רבי יעקב, עלו, זאת אומרת זה, ורבי שמעון בר יוחאי הצטער, אמר מה קרה לקרוא, מה קרה לקחת אותם? ישר שאל מה אתה, מה יש? אם רוצה לא היו לוקחים אותם. אמר, הוא בעולם רצה קצת מתנה מהסעודה הזאת הגדולה של ההידרא רבא. רצה אותה מתנה מהמעלה הזאת הגדולה. זה של ההידרא, כן? אז זה היום אנחנו עכשיו התחלנו בהידרא רבא, יש בזה הרבה דברים. וזה השורש, כמו שאומר חכם יהודה פתאי המקובל האלוקי, חיבר פירוש על יין הרקח, על פירוש ההידרא רבא והדרזותא, שבגיל 18 שנה הוא כבר חיבר את הפירוש שלו, ההידרא רבא והדרזותא, והוא לא רצה להוציא את זה לאור, עד שרבי אברהם עדס, שכשעלה רבי יהודה לירושלים, אז אמר אריה עלה מבבל, אמר לו למה אתה לא מוציא את הפירושים שלך על ההידרא רבא והדרזותא? אמר לו מי אמר לך? אני לא גיליתי לאיש, כי חיברתי את זה שאני צעיר, אני לא יודע אם אמרתי נכון, לא יודע אם אני גיליתי, זה סודות עמוקים מאוד, מפחד להוציא. אמר מי אמר לך? אמר לו רבי שמעון בר יוחאי בא לי בחלום ואמר לי להגיד לך להוציא את זה לאור. תראו לכם מה זה, אז החכם יהודה פתאי המקובל האלוקי הזה קיבל את ההסכמה שלו מרבי שמעון בר יוחאי. אמר לו תוציא את זה, ואז הוא יציא את זה לאור. רבי אברהם עדס היה אדם מקובל אלוקי, היה בעל רוח הקודש גדולה מאוד, אחד מחכמי, בא מחלב, שם עיר חלב זכתה, גדולי העולם יצאו מתוכה, גם רבי עזרא עטיה, שהיה רבם של כל גדולי ישראל היום, כל גדולי ישראל היום שנמצאים, הוא היה הרב שלהם. רבי עזרא עטיה היה מחלב, הוא הקים את כל הגדולים היום שיש פוסקי הלכות בדור שלנו, גדולי ישראל שידוע שמותם שמפורסמים היום בארץ ובעולם, הם היו תלמידיו של רבי עזרא עטיה, והם היו באותו זמן רבי אברהם עדס, כל אלה גדולי העולם, אשרי העין רעתם. אז אומר לא ישגחה ידע לאתר הזין כמה דעות, ואן למשולי קרמה לא ידען ולא ידין לאן אתר הזדין, כמו שצריך להיות. התכנישו חבריה לבית הידרא, אומרת תתאספו חברים לבית ההידרא, מלובשין שריין סייפה ורומחה ביד חיכון. הנה אתם הולכים, כמו שאתם הולכים לעשות מלחמה, תתלבשו את השיירן, זאת אומרת מגינים, חרבות, רומחים בידכם. למה? אתם הולכים לעשות מלחמה נגד הסמ"ם, נגד הסתרה אחרה. אתם צריכים לפעול נגד, אתם צריכים להכניע את כל הכוחות החיצוניים, כי התורה נקראת חרב, חרב פיפיות. כן? אז אומר, הזדרזו בתיקונו נכון, אתם זרזו בתיקון שלכם. הנה עכשיו אנחנו צריכים לתקן את הזעיר אנפין. גם מביא, הרב מתוק מדבש גם מביא פירוש על זה, כמובן הוא לקח את הפירוש שלו מעין הרקח, מהרב יפה שעה. הוא אמר את הפירוש שאני כתבתי, הרב מתוק מדבש, הרב דניאל פריש, הוא שם עשה עבודה יפה. אז הוא לקח את הפירושים שלו מיין הרקח מהחכם יהודה פתיה ומרבנו יפה שעה, שהיה רבנו שלמה הכהן. הוא גם נדמה לי היה מעיר חלב, הציע הרבה מקובלים עליהם השם, כן? טוב, זכו שם, כי גם אומרים שיש להם בית כנסת מזמן, יואב בן צוריה. יואב בן צוריה הקים שם בית כנסת. יואב בן צוריה, שר צבאו של דוד המלך, לא היה אדם פשוט, היה בן אחותו של דוד המלך. אדם גדול שבענקים היה יואב. אז אומר, זכו, הקדושה של אותו צדיק, יש כאלה אומרים אפילו שסוריה זה גם אולי חלק, יש בה גם חלק מארץ ישראל שם, אם מוצאים עליהם מעשה או לא מוצאים, זה יש מחלוקת בה. הזדרזו בתיקון נכון. כן, הזדרזו בתיקונים שלכם. בעתה. מה זה בעתה? בעצה. זה כנגד ספירת הדעת. אמר להם עכשיו אנחנו נמשיך אור מספירת הדעת. שזה כתר, אמרנו רק הכל מה שכתוב זה הכל שכך את האוזן. בעתה זה עצה. הדעת זה כנגד ספירת הכתר. כי הפנימיות של הכתר, הרצינות של הכתר זה נקרא מבחינת ספירת הדעת. בחוכמתה,
תיכנסו לחוכמה. בסלקנותה, הכוונה בבינה. תתבוננו כאן בבינה. זה בדעתה, בדעת. אז יש לנו כאן כתר, חוכמה, בינה, זה בדעת, בחיזו. בחיזו זה כנגד ספירת התפארת והיסוד. כי התפארת והיסוד נקראים ספירות של הפנים, בחיזו, משון מחזה. בחיזו. אמר בידין, מה זה ידין? כנגד ספירת החסד, יד ימין נקראת חסד, יד שמאל נקראת גבורה. ברגלין, מה זה רגלין? כנגד נצח ועוד. המליכו בחילת ידים רגלין, המליכו עליכם נאמן למלכה ברשותך חיי ומותה. תמליכו עליכם את מלך הכבוד שיש ברשותו חיים ומוות. הנה אתם רואים אותי, מה שזה מקשר אותנו לראש השנה, שאנחנו אומרים המלך הקדוש, מתחילים בראש השנה להגיד, מהערבית של ראש השנה מתחילים להגיד מלך הקדוש עד מוצאי כיפור, שזה הזמן הקדוש ברוך הוא יושב על כיסא דין. שאם האדם לא אמר מלך הקדוש חייב לחזור אפילו מסופק, אם לא אמר מלך הקדוש. כן, חוץ ממלך אוהב צדקה ומשפט, לפי הבן איש חי לא צריך לחזור, בגלל שהזכיר מילת מלך. אבל המלך, אם לא אמר מלך הקדוש, חייב לחזור. כי הקדוש ברוך הוא יושב על כיסא דין, כיסא רחמים, גם זה לא מראה על אדם טוב. איך אדם בימים האלה של דין הוא לא חושב ולא מתבונן, שנמצא במקום כזה קדוש של המלאכה שבשבור מלאכת עצמו. לכן אומר כאן, ממליך ברשותך חיי ומותה, זה אומר הזעיר אנפין, הוא המלך הקדוש. למגזר מילים דקשות, לגזור מילים של אמת. כן, מילים דקשות, מילים של אמת. מה זה אמת? כמו שאנחנו רואים פרשת השבוע, אתם ניצבים, אתם זה אותיות אמת. כמו שמביא רבנו יעקב אבוחצירא, הציר לכבוד הקדוש רבי, לכבוד הקדוש רבי יעקב. כובנו עליך רבי יעקב אבוחצירא. אז אומר, אנחנו רואים כתוב אתם ניצבים, אתם זה אותיות אמת, שאומר שאיך בן אדם, גם אנחנו רואים סיום הפרשה, שפרשת וילך, אתם ניצבים. לפני כן ראינו את פרשת כי תבוא, ושמרתם את בריתי. אחר כך הוא מתחיל את העניין הזה, אתם ניצבים, שזה אותיות אמת, תהפכו אותיות אתם, אותיות אמת. שאומר בריתי ואמת. על ידי מה האדם יכול לזכות ללימוד הסוד, סוד השם ליראיו. זה מה שאומר כאן הרבה לקשות, מילים של לקשות, מילים של אמת. על ידי שהאדם שומר את פיו ושונו, שמדבר אמת, ובריתי, אמת זה בפה, ובריתי זה כנגד היסוד, שאדם צריך לשמור על ספירת היסוד, לשמור על הברית מילה, לשמור מזרע בטלה, לשמור מדברים שלא צריכים לשמור, שלא לפגום בברית חד ושלום. אז ראוי ללמוד את התורה הזאת. כמובן, כמה שהאדם מתקדש יותר, זוכה ללימוד יותר. וגם מסביר רבנו יעקב אבוחצירא עוד פירוש יפה על זה, אתם ניצבים היום כולכם לפני אדוני אלוהיכם, ראשיכם, שבטיכם, זקניכם, בשותיכם, כל איש ישראל. אז אומר אתם ניצבים היום. אז אומר, אנחנו ידוע שיש נשמות של עם ישראל באים מהבינה. יש נשמות כמו משה רבנו, אדום הראשון, זכו לבוא מהבינה. יש נשמות מהבינה של עולם האצילות, מקום גבוה מאוד. ויש נשמות שבאים מהתפארת, שזה רלפים. יש נשמות שבאים מעולם האצילות, מהמלכות של עולם האצילות. וכמובן, אחר כך יש נשמות שבאים מהעולם הבריאה, אפילו נשמה שבאה מעולם הבריאה, מהכתר של עולם הבריאה, המלכות של העולם האצילות יותר גבוהה ממנה, כמובן, נשמה שבאה משם. וכמובן, זה מתחלקים נשמות ישראל לכמה, כל אחד
כמובן לפי הקדושה של ההורים, כי זה ככה ממשיכים נשמה לילד, נשמה במקום גבוה. אז זה מה שאומר כאן, אתם ניצבים היום, אתם, א', זה אימא. תראו זה חידוש יפה של רבנו יעקב אבוחצירא. אומר אתם ניצבים, א', זה כנגד נשמות שבאים מהאימא, מהבינה. ת', תפארת, יש נשמות שבאים מהתפארת. ויש נשמות שבאים מהמלכות. אתם, מלכות. יש נשמות שזוכים לבוא מהמלכות, מקום גבוה המלכות של העולם האצילות. זה ראשי תיבות אתם. אתם ניצבים היום כולכם, ראשיכם, שבטיכם, זקניכם ושוטריכם. כל ראשיכם, זקניכם, שוטריכם, ראשיכם, זקניכם, זה הולך כנגד אלה שבאו מאמא, ראשיכם, זקניכם, שוטריכם, שבטיכם, שבאו מהתפארת. כל איש ישראל, אלה כנגד המלכות, אלה שבאו מהמלכות. ראשיכם, שבטיכם, זקניכם, שוטריכם, אלה כנגד סבירות, אלה שבאו מעולם האצילות. כמו שאמרנו, ראשי תיבות אתם, א' זה אימא, שזה מהבינה, ת' זה תפארת, ומ' זה המלכות. אז אלה ראשיכם, שבטיכם, זקניכם, שוטריכם. כל איש ישראל, אלה הנשמות שבאו מעולמות ביה, בריאה, יצירה, עשייה. ולמה זה נקרא נשמות, ואיך אנחנו רואים שזה הולך עליהם? אומר, ידוע, בעולמות הבריאה, יצירה, עשייה, יש לנו 3 שמות מהירים שמה. שם שדי, אל שדי מהיר בעולם הבריאה. שם הוויה, אל הוויה מהיר בעולם היצירה. ושם אל אדוני מהיר בעולם העשייה. זה ראשי תיבות שלהם איש. א' זה אדוני, זה שמהיר בעולם העשייה. עכשיו, בעולם היצירה מה אמרנו? י' זה שם הוויה, מהיר בעולם היצירה. ושין זה כנגד שם שדי שמהיר בעולם הבריאה. אז זה איש ישראל כנגד עולמות ביה, בריאה, יצירה, עשייה. כולכם ניצבים לפני השם. זה יפה, זה אומר אותנו לראש השנה. שאנחנו רואים, הנה, מתקרבים. יש לנו שבוע אחד לקראת ראש השנה. כמה אדם צריך להכין את עצמו, יום הדין. כמובן, להכין את עצמו בקדושה, בטהרה, בקדוש בלימוד תורה, שמירת העיניים, שמירת הפה, לדקן מידות טובות, בין אדם לחברו, ברוך השם שאדם יהיה נקי, מבחינת שמיים, מבחינת ארץ, שיהיה נקי, ברוך השם. אז זה המעלה גדולה מאוד, שבן אדם נכנס ליום הדין, יום אדיר בימי שנה, כזה מיום שאנחנו רואים כמה המעלה שלו גדולה מאוד, ראש השנה. יום שכבר מראש אנחנו רואים הקדוש ברוך הוא ייחד אותו ליום שבן אדם יכול לצאת מכל החולאת הזוהמה של יצר הרע, של הנחש. זה כבר רבותינו רמזו לנו שיוסף הצדיק מתי יצא מבית האסורים? הרי 12 שנה היה בראש השנה. שרה אמנו נפקדה ונפטרה בראש השנה, שזה אנחנו רואים את הפרשה והשם פקד את שרה. חוץ מאשר גם בגלל זה וגם בגלל שאנחנו רואים שם מביא אחד הרבנים, כתוב באשר הוא שם, אנחנו קוראים על ישמעאל שמה, והשם פקד את שרה ואת ישמעאל, באשר הוא שם. הלוא כשבאו מלאכי, כשישמעאל היה עומד למות בצמא, אז מיד הקדוש ברוך הוא יראה להגר, שלח למלאך שיגיד לה הנה פה מים תקחי. באו מלאכי השרת ואמרו ריבונו של עולם זה העתיד להעמיד את בניך בצמא, הזרע שלו. הרשעים האלה שיצאו מישמעאל עתידים להעמיד את עם ישראל בצמא, כמו שרבותינו אמרו שעם ישראל שיצאו מארץ ישראל והיו צמאים מאוד, אמרו תעבירו אותנו דרך אחינו ישמעאל, שיצאו לגלות. אז מה נתנו להם? אמר להם לא, לפני שאתם נותנים לכם מים, ובקשו מים, נתן לכם קודם דגים. הביא להם דגים מלוכים, אנחנו קודם נותנים לכם לאכול, אחר כך מים. הביאו להם דגים מלוכים שיהיו צמאים עוד יותר, הרשעים האלה. רק אמרו איפה מים? הביאו להם נודות נפוחים שאין בהם מים. היו מוציאים את הנוד, היה יוצא האוויר והורג אותם. והרגו ככה הרבה מעם ישראל, איזה 80,000. אז אמרו אלה עתידים להעמיד את בניך בצמא, איך אתה? אז זה הזרעו. אמר להם הקדוש ברוך הוא באשר הוא שם. עכשיו הוא צדיק, עכשיו הוא ילד קטן, הוא צדיק, אני לא מסתכל מה יהיה אחר כך. אז אחר גם אנחנו אומרים בראש השנה, קוראים את פרשת בשם פקד את שרה, שנאמר על ישמעאל באשר הוא שם. אנחנו אומרים לקדוש ברוך ריבונו של עולם, כמו אצל ישמעאל הסתכלת באשר הוא שם, תסתכל עלינו בראש השנה. עכשיו כולם צדיקים בראש השנה.
כולם צדיקים, ואשר הוא שם, כולם צדיקים. הלוא איך אנחנו אומרים בראש השנה? הלוא רבותינו אמרו, שכולם, כולם עטופים, הלוא האדם שיש לו בראש השנה דין, האדם שיש לו דין, אומר המדרש, מביא את זה אור החיים בשם הטור, אומר, המדרש אומר, שהאדם שיש לו דין, עטוף שחרים, לא מתגלח, לא מסתפר, לא זה, ואנחנו להפך, מסתפרים לכבוד ראש השנה, לובשים לבנים, ככה אומר פורש, לובשים לבנים, שאנחנו יודעים כולנו, הנה אנחנו, הקדוש ברוך הוא הוציא אותנו זכאים ביום הדין. כולנו צדיקים, דומים למלכי השרת, כולם עטופים לבנים. אז זה מה שאני אומר לאנשים, אלה שיכולים, לא, אני אומר, יש כאלה שהמנהג שלהם, האדמו"ר שלהם, אני יודע, אבל מי שיכול, הנה יש לו עכשיו הזדמנות בראש השנה להתחיל בלבנים. לבש בגדי לבן, יגיד הנה עכשיו ראש השנה, כולם לובשים, צריך לבוש לבן, וככה ייתן לו, זה גם שבת וגם ראש השנה, ככה יתרים, וככה ימשיך ככל שאר שבתות השנה, אחר כך יבוא כיפור, זה יביא אותו דחיפה, הימים הנוראים האלה יתחיל בהם, כי בדרך כלל לובשים הרבה בראש השנה וכיפור, וככה בשבת יותר גדול מראש השנה וכיפור, יותר גדול מכולם, אז כי יתחיל משם, וככה יגמור את כל הבושה הזאת, שהוא מתבייש, או קשה לו, או משהו, הנה עכשיו יש לו הזדמנות, ילך ברוך השם, יקח לעצמו חגורה לבנה בגדי לבן, ויתחיל, הנה, הזדמנות בעזרת השם. וככה יקיים מדברי רבי שמעון בר יוחאי, ורבי בן איש חי, הארי הקדוש, כל גדולי עולם שכתבו על זה, כמה זה חשוב. אז זה אומר כאן, לכן אנחנו באים בראש השנה, לובשים לבנים, מחכים שהקדוש ברוך הוא יוצא ידידנו לאור, כמה זה מעלה גדולה מאוד. אדם יכול להגיע להישגים גדולים בראש השנה, על ידי קיום שהאדם כל כך מקדש את עצמו. אין לך דבר שהאדם יכול לקדש את עצמו ולתאר את עצמו כמו העניין של הטהרה. זאת אומרת, הטהרה שאדם מתאר את עצמו במקווה, תמיד בטהרה, בקדוש וזה, אז זה מביא אותו לקדושה עילאית מאוד. שאין אדם לא יכול לתאר כמה יכול להגיע לדבר גדול מאוד מאוד. אז זה מה שכאן אומר זוהר, דקשות, אדם אומר דברי אמת. הוא אומר, מילים קדשי עליונים צייתי להוא. זאת אומרת, עליונים כולם באים כל מלאכי השרת, שרבי שמעון בר יוחאי אמר את התורה שלו, כל מלאכי השרת הגיעו לשמוע את תורתו הקדושה. כולם. מלאכי מילים דקדשי עליונים, וחדל למשמע להוא, למנדה להוא, באים לשמוע, גם הם לא יודעים את זה. מה שהתנא הקדוש בא להגיד את סודות התורה, גם מלאכי השרת עצמם לא יודעים אותם, לא יודעים את הסודות האלה, מה שרבי שמעון בר יוחאי אומר. הם יודעים לשמוע את הסודות האלה. זאת אומרת, רק כאן ניתן להם רשות לשמוע. הם יורדים כל פלמיה של מעלה, יורדים לשמוע את הסודות מרבי שמעון בר יוחאי. למשמע להוא, למדע להוא, לדעת אותם. יתיב רבי שמעון ובכה ואמר, ויהי יגלינה ויהי לא יגלינה. הוא אומר, אוי, אם אני אגלה כאלה סודות, עמוקים כאלה, עכשיו אני בא לגלות מקומות כאלה גדולשים, ועתיק, והריחנפין, כולל פרצופים גדולים וקדושים, עולמות עליונים מעל עולם האצילות. איפה הגיע רבי שמעון בר יוחאי? לא יביא, כתר עליון לא נגלה, אדוננו בר יוחאי, כתר עליון לא נגלה, כתר עליון. מי יכול להבין את זה? כתר עליון התגלה לו של המאציל העליון. אנחנו לא יכולים בשכל שלנו להבין את זה. מה זה התנא הקדוש רבי שמעון בר יוחאי? אז אומר, ויהי גלינה, ויהי לא גלינה. מצד אחד, אם אני לא אגלה, מסכני החברים האלה ילכו לעולם האמת, לידיעת הסודות האלה הגדולים. וכל העולם נברא בשביל הסודות האלה. שכתוב, אם בן אדם לא ילמד את הסודות האלה, גלגול. אם האדם לא ילמד את הדרבה, הנה עכשיו יש לכם הזדמנות ללמוד את הדרבה, הדרזותה, שאמר כבר חכם יהודה, שכל מי שלומד אותם, כל חוכמת האמת בידו. זוכר כמו שלמד כל חוכמת הקבלה. אז הנה עכשיו אנחנו מתחילים עד הרבה פה בספר במדבר, עד רזותה זה יהיה בספר דברים, אם ירצה השם יגזור בחיים ונגיע ועד רזותה זה עוד זה יהיה בספר דברים. אז הוא אומר כל חוכמת האמת בידו, ולא יצטרך לבוא בגלגול אם אדם לומד את הסדר, כך כתוב,
כי שעה אחת בלימוד הזה שווה 365 יום גמרא. כבר כתב הרב מקדש מלך על זה. כל שכן כאן, קהל קדוש, כולם זה, כמה זה מעלה גדולה מאוד. אז אומר, בכה ואמר יגלינה והיא לא גלינה. חבריה דתאות אמן השתיקו, כולם שתקו. שרבי שמעון בר יוחאי אמר, כל התלמידים, החברים הקדושים האלה, קם רבי אבא ואמר, לא ידעו מה להגיד. רבי שמעון בר יוחאי בוכה, הוא לא יודע אם להגיד לכם או אני לא אגיד לכם. אז קם רבי אבא, קיבל רבי אבא אומץ, התלמיד שלו, הסופר שלו. קם רבי אבא ואמר לי, הנה חכמד אמור לגלה. אם כך מורנו לגלות לנו. אומר רבי אבא, מורנו יגלה לנו. למה? דעה כתיב סוד אדוני לרעיו. הלא, כתוב סוד אדוני לרעיו, פסוק מפורש. שסוד אדוני לרעיו. וכל החברים האלה כולם קדושי עליון. כי מי יכל להיכנס לשם? מישהו לא קדוש לא יכל להיכנס? הלא היה סביב רבי שמעון בר יוחאי אש מסביבו, שהיה עוסק בתורה. רק תלמידים שהיה להם רשות להיכנס, היו מפתחת האש והיו נכנסים. אם לא, בבן אדם לא זה, הוא לא יכל להיכנס, לשבת איתם בתוך ההידרא רבה, איפה שהם ישבו שם, רק היה מסביבם אש. כשאדם היה הגון, נפתח. כמו שכשרבי יסע, אחד מהם הלך, ואחר כך בא רבי יסע קטן, שרצה להיכנס, אז אמר להם, אז נתנו לו רשות, ונכנס. רבי שמעון בר יוחאי אמר, כן, תכניסו אותו, והוא נהיה במקום רבי יסע הגדול שהיה לפניהם. אז אומר, והחבריה אלן דחלין דקודשה בריחו אינון. וכולם יש להם פחד של קדוש ברוך הוא, כולם הם יודעים, הם מבינים, שאם הם לומדים בלימוד הקדוש הזה, ואם הם לא מבינים, זה לא מצד שהלימוד הוא, אלא ההשגה של השכל של האדם היא קטנה. הלוא מי מותר לו ללמוד בחוכמה הזאת? מי שלא מבין איזה דבר אומר, איך ייתכן דברים כאלה? מי אמר דבר כזה? איך יש דברים כאלה למעלה? אדם כזה אסור לו ללמוד. יותר טוב ייקח ספר תהילים, ייקח מעשיות של צדיקים, יקרא. אבל אם בן אדם שלו מגיע לדברים של גדולים כאלה וקדושים, והוא לא מבין, אומר, השכל שלי קטן, אני השכל שלי קטן מלהבין דברים כאלה עמוקים מאוד. השם יזכה אותי, שיפתח לי את החוכמה, בינה ודעת, תיתן לי להבין את דברי הדברים העמוקים האלה שנאמרו כאן. אז זה האדם מצווה ילמד אותו. ככה אומר. ככה מביא חכם יהודה פתיה, כן? אז אומר, כבר עלו בהידרא, והחבריה ילד דחילין דקודשה בריחו אינון, כבר עלו בהידרא דבמשכנה. מנהון עלו, מנהון נפקו. ואלה כבר נכנסו בהידרא רבה. אלה כבר נכנסו ויצאו, כמו שכתוב אצל החיות, רצו ושוב. יודעים לעלות ולרדת. כן? לא, התלמידים של רבי שמעון בר יוחאי היו עולים למעלה עם גופם. כן? ראינו את המעשה עם רבי חייא שעלה לקן ציפור, ואז המשיח הריח, אמר, אני מריח כריח של בן אדם כאן, גוף של בן אדם. אז הוא התחבא מתחת לרגליים של רבי שמעון. אז אמר רבי שמעון, לא, אז אמר לו, טוב, זה רבי חייא ידוע, אז טוב, נוריד לו את הגוף, ששר הנשמה שלו, אמר לו, יש לו עוד זמן, רבי שמעון, תוריד אותו לבד. תוריד אותו, כן? תנא, התמנו חבריה קמה. כן, כמה זה זכותו של רבי שמעון בר יוחאי. גדולה מאוד, עננו בזכותי דבר יוחאי. פעם אני זוכר, היינו, באיזה מקום עשו סליחות, אומרים, עננו היה בפחד יצחק, עננו. אבל כשהגיעו עננו בזכותי דבר יוחאי, דלגו את זה. חי אחר שם אחד מקובל, אמר להם, רבותיי, תגידו עננו בר יוחאי, תסגרו את הסדר ותלכו הביתה. אתם צריכים, עננו בזכותי דבר יוחאי, את העיקר יודמתם. הלוא מה אמר רבי יעקב וחצי? רבי שמעון בר יוחאי יותר גדול מכל העולם. יותר גדול מאבות העולם, יותר גדול מהנביאים, יותר גדול... אז מה אתם... תסביר, אתם לא, בגלל שזה כתוב קטן לא אומרים. טוב, אתה יודע, קטן גדול יהיה, כן? אז אומר כמה צריכים לדעת. כבר עלו בהידרא דבמשכן ממנו, עלו מנהון נפקו, כן? אז זה... גדול, כלומר, גם השכינה נקראת, אחות קטנה, ומה שאנחנו רואים שמביא רבנו נחמן מברסלב, רבנו נגילה, רבנו נגילה ונשמחה בה, נגילה ונשמחה בה.
רבנו נגילנו לרן ישמח בר מי ייתן לי תופר מנה מי ייתן לי עבר קיו לה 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 ay la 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 la. אז המסביר רבנו אומר, את העניין הזה אנחנו רואים שעניין של בראשית, בית ראשית. אנחנו מחלקים את מילת בראשית, ידוע שהתנא הקדוש רבי שמעון בר יוחאי חיבר 70 פירושים, עשה 70 תיקונים יקרים מפנינים. 70 תיקונים של תיקוני הזוהר הקדוש שחיבר במערה בפקיעין. 70 פירושים רק על מילת בראשית. תיקוני הזוהר הקדוש זה רק על מילת בראשית. אז מה אומר שם? בית ראשית. אז אומר רבי נחמן, בית ראשית זה רומז, יש לנו 2 חודשים שהם ראש של השנה. ראש חודש ניסן וראש חודש תשרי, זאת אומרת ראש שנה, תשרי, שהם נקראים ראשים. לכן נקרא בית ראשית. 2 שהם נקראים ראש, גם חודש ניסן וגם חודש תשרי. למה? אומר חודש ניסן זה גם יום של שאדם צריך לעשות בו תשובה. לומר, איך זה קשור לתשובה חודש ניסן? אומר רבנו שכתוב בניסן נגאלו, בניסן יטיב נגאל, ואין נגאלים אלא בזכות התשובה. על ידי התשובה עם ישראל נגאלים. וגם חודש תשרי זה חודש של התשובה, שעל ידי תשובה מגעת עד כיסא הכבוד, גדולה התשובה שמגעת עד כיסא הכבוד. ולכן הוא אומר שהאדם על ידי, אם האדם רוצה לעסוק בפנימיות התורה, מה שכאן נושא שלנו בזוהר הקדוש, גדולה התשובה שמגעת עד כיסא הכבוד. אם האדם עושה תשובה, אז הוא זוכה לתשובה אמיתית, אז הוא זוכה להגיע לכיסא הכבוד. ואיפה נמצאים סודות התורה? הלא הקדוש ברוך הוא אמר למשה רבנו, אחוז בכיסא כבודי. שבאו מלאכי השרת ולא רצו לשרוף את משה רבנו, מה אתה ילוד אישה בינינו? מה אתם? אמר להם, אני לא באתי לקחת את תורה, התורת הסוד הם התנגדו אליה, תורת הפשט הם לא היו צריכים את זה, לא תנאר ולא תרצח, זה לא שייך אליהם בכלל, הם התנגדו תורת הסוד. לכן אומר לו הקדוש ברוך הוא, אחוז בכיסא כבודי. אתה תגיד, אני אוחז בכיסא כבודי, שמה שסודות התורה נמצאים בכיסא הכבוד. אז אם בן אדם זוכה לתשובה מהעלייה, זוכה שהקדוש ברוך הוא יגלה לו סודות התורה, זוכה להבין קבלה, זוכה להבין את הסודות של למה נברא שמיים וארץ. הלא הקדוש ברוך הוא אומר לאדם, התבוננת בכיסא כבודי, התבוננת באיזה עולמות שבראתי. ככה יום הדין שואלים אותו, אני בראתי עולמות, למה לא התבוננת? למה לא קראת? הלא זה הסיבה שגם אנחנו קוראים ביום הכיפורים בבוקר לפני תפילת שחרית, יש שם כתר מלכות, שם כתוב שם על העולמות העליונים שהקדוש ברוך הוא ברא ככה, ברא ככה. למה כל זה? כדי שלא יהיה לאדם קטרוג למעלה בשמיים, יגידו למה הוא לא למד את מה שהקדוש ברוך הוא ברא, ריקים, ברא עולמות, ברא מלאכים, ברא זה, ברא את זה, חינם תתבונן במה שבראתי. אז לכן קוראים את זה לפחות בכיפור, שבן אדם לא יהיה עליו קטרוג. אז גם כאן הוא אומר, אחוז בכיסא כבודי, שאתה תריד את הנשמה שהעתיקה קדישה, התורה של העתיקה קדישה על ידי כיסא כבודי, על ידי תשובה. אם אתה עושה תשובה, אתה זוכה לקבל סודות התורה. ואז אתה מהיר לשכינה, שהשכינה נקראת מאור הקטן. ומה היא מאור הקטן? שאנחנו צריכים להעלות אותה, והיה אור הלבנה כאור חמה. ואומר, מי זה עליה השכינה שנקראת מאור הקטן? היא נקראת אחות קטנה. זה בדיוק אחות קטנה זה שייך לראש שנה, אחות קטנה תפילותיה אורחה ועונם תהילותיה תחל שנה וברכותיה. בעזרת השם תחל שנה וברכותיה. זה מה שאנחנו עושים, סימני הטבה שאנחנו עושים בראש שנה. כל הסימנים האלה כמובן אדם גם צריך להתעורר איתם בתשובה. על הסימנים האלה פועלים למעלה הרבה מאוד. כמה האדם צריך, יהיה לו את האמונה הגדולה, השגחה בבורא עולם, לדעת, הקדוש ברוך הוא משגיח על כל דבר ודבר, ורואה כל אשר נעשה באדם, ושעיקר שהאדם צריך להתרחק
בעיקר בראש השנה, מה שהוא כותב רבנו יוסף חיים, מכעס, אפילו הוא אומר יבוא לביתו ויראה שאשתה לא התחילה את השולחן, אפילו בליבו לא יקפיד. לא יקפיד עליה אפילו בלב. בא עם אורחים מהבית, לא, שום דבר, לא רק לא לכעוס, אפילו בליבו לא יקפיד, הוא כותב. שהאדם, בעיקר לפעמים מה האדם בא לו כעס, לפעמים בגלל טעם ממון, בגלל ממון, למה פרנסה, לפעמים זה, לפעמים זה. זה צריך האדם למחוק את זה, לדעת שהכל מיתו יתברך. אם מגיע לו פרנסה, יבואו לו משמיים, הפרנסה תבוא אליו, והכסף שמגיע אליו, יגיע אליו עד אליו. כמו שמספר הרב בן איש חי, סיפור נפלא, קראתי את זה בספרו יוסף חי, השבת. הוא אומר, הרב בן איש חי סיפור מעשה, שזה ממש אדם יראה שאין אדם נוגע מה שמוכן לחברו. מה שמגיע לו, אף אחד לא ייקח ממנו, וצריך להעמיד באמונה שלמה, להיות אישתם וישר עם בורא עולם, ובורא עולם ייתן לו כל טוב בעזרת השם. מספרים, זה המעשה שהיה, מביא את זה בן איש חי, היה אחד יהודי אחד, קראו לו אברהם, שהיה נגר, היה עושה ככה מלאכת עץ, ככה נגרות. ואותו יהודי הזה היה אישתם וישר, הוא עובד את הקדוש ברוך הוא בנאמנות, נעזר במשא ומתן, לא גוזל אחרים, להפך מוסיף במשקל, ביצים, יותר מאשר מגיע לאנשים. והיה, ברוך השם, הוא הבריח הרבה, היה עוסק בנגרות, והבריח הרבה כסף, ברוך השם. והיה שם את זה, וגם היה מפרנס עניים, ומביא אורחים לביתו, והיה עושה הרבה מצוות. והוא, היה לו כתבה של כסף, שם היה שם את הכספו. יום אחד, התחתן בן דודו באיזה כפר שסמוך לירושלים, הוא היה גר בירושלים. אז הוא הלך שם, הלך עם כל מיני משפחתו, הזמין אותם ל7 ברכות, נשארו שם 7 ימים, אבל כשחזר לביתו, היה לו שם איזה שכן אחד, כזה, איך אומרים, של תאוות ממון, נכנס לתוך שם וגנב את כל התיבה הזאת של הכסף וברח. הוא כמובן לקח את הכל והלכבר, אברהם פתח את זה, חיפש, ידע הכל משמיים, ידע שזה השכן שלו שם, גנב, אז מה יעשה? אבל אמר, השם רצה ככה, מה לי יעשה? המשיך לעבוד, הכל את השם יתברך, קיבל לשמחה, לא כעס, אמר, השם רצה ככה, אם השם רוצה להביא לי את זה, יביא את זה, לא רוצה, בינתיים הגנב הזה הלך שם במדבר יהודה, אנשים מכירים את מדבר יהודה, טוב, שם מישהו לא תמיד יוצא, אז הגנב הזה רצה להגיע לעין גדי, דרך מדבר יהודה, שם היה לו בית, ששם רצה להיות עשיר בכל הכסף הזה, אבל נכנס שם בחום היום, כבר לא ידע איך לצאת, לא היה לו מים, צמא, ומת עם הטבע. יום אחד דבר שם, יהודי אחד, קוראים לו אפרים, ראה את הגנב, הוא אמר, יהודי מת מצווה, צריך לקבור אותו. ישר קבר אותו במקומו, כתוב מת מצווה וקוברים אותו במקומו, קבר אותו. אבל פתאום מצא בתוך, כשהוא עשה לו בגדים, להוריד לו וזה, כדי לתאר אותו. אז ראה שמה ממון, אמר, הנה מהשמיים זיקו אותי, אמר, כל החיים שלי עשיר, האפרים הזה אמר. בא לביתו, והוא גם הוא רווק, עוד הוא התחתן, צריך להתחתן, צריך זה, שמח, הנה הקשבו אפילו מתנה מהמת הזה. באו בחלום, אמרו לו בשמיים, זה לא כסף שלך, אל תיגע בזה. אמר, חלומות שווה ידברו, לא רצה לשמוע. וכסף ובחלומות שווה ידברו. זה גלבו את הכסף הזה, לא? חלומות שווה. טוב, זה מעשה שהיה רבותיי. אז אותו יהודי הזה, אבא שלו היה חולה לו עלינו, היה גוסס וזה, ואז הוא היה לו איזה חלקה של אבא שלו, מטעים שמה. אז הוא נכנס בתוך המטע, שם היה עץ יפה, אמר בינתיים אני אחביא את הכסף בתוך העץ הזה, פתח ככה את העץ, הכניס את הכסף, ושם הוא סגר שמה, הלך לאביו, אותו זמן היה חורף, אביו היה גר בערי יהודה שמה, היה חורף, וסופות, רוחות, עקרו את העץ גם ממקום שלו. אז כל הגניין שלו הלכה. עבר שם איזה יהודי אחד, אמר איזה קרש יפה, אני אקח את זה לנגר, בטח ייתן לי כסף על זה. לקח את זה, למי הגיע? לאותו אברהם הנגר, בירושלים. אמר לו, הבאתי לך עץ טוב, ותשלם לי עליו טוב. אמר לו, בסדר גמור, אני רואה עץ ישר, טוב, חלול, בסדר גמור. נתן לו כסף כמה שרצה, הוא פתח את העץ, פתאום יוצא לו התיבה של הכסף שלו, פתח את זה, אפילו הגורה לא חסרה. אמר, ריבונו של העולם, עוזו לאדוני כי טוב, כי לעולם חסדו. טוב, אחר כך, אפרים הזה בא, לא מוצא את העץ, כל הגן שלו, של אבא שלו, גם השאיר לירושלים, הלך. איפה העץ? לא מוצא אותו, אין. אמר, אני אלך לירושלים, מה אני אעשה? אלך לעבוד, עבודה. שם, שהנגר שם, אברהם, מחפש פועל. אמר, אני אלך להיות פועל שלו. נכנס אליו, ישב אצלו, אמר לו, בוא, למה לא? ראה אותו ירא שמיים, אמר לו, בוא תיכנס, תשם. אמר לו, האמת, גם הוא יתום, הוא לא התחתן עוד, הוא צריך כסף, פרנסה.
אמר לו אין דבר, התחיל לנחם אותו, יודע לך הקדוש ברוך הוא שולח כסף איך שיהיה, הנה אתה רואה לקחו ממני כסף, מישהו גנב לי כסף ועכשיו ברוך השם החזירו לי את זה על ידי, אמר לו ידי עץ, נכון איזה עץ היה איזה חלול, זה עץ של תאנה או עץ כאלה, אמר לו איך אתה יודע, לא גיליתי את זה לאיש, אמר לו אני שמתי את זה שם, נכון הסכום היה ככה, אמר לו אם ככה מגיע לך, אז אני אגיד לך את האמת, גנבו את זה ממני, ואני אגיד לך את האמת, גם אמרו לי בחלום, שאל תיגע בזה, לא כסף שלך, זה גנבו מאיזה יהודי את הכסף הזה. והנה זה הגיע אליך, אמר לו, אברהם, אם ככה, תיקח מהכסף, זה מגיע לך. אמר לאפרים, אמר לו, לא, לא. השם רצה רק לתת לך, אני לא לוקח. וככה עבד אצלו. ועבד אצלו בנאמנות, הכל, יום אחד הוא אמר לאשתו, שהוא הלך, אמר שהוא רוצה לראות את בני משפחתו, זה האפרים הזה. אמר, אני רוצה ללכת. אז אמר לאשתו, תכינו לו חלב ותשימי לו מעשר מהכסף הזה, מגיע לו, הוא הביא לנו את הכסף, תשימי לו חלה גדולה, תשימי לו שמה, שהוא יפתח את זה בבית, אצל האחים שלו, יש לו שם אחים יתומים, מסכנים, יהיה להם כסף, יהיה לו הפתעה. טוב, זה הגיע, בדרך, הגיע שם איזה פקיד אחד שם בדרך, שבודק, כן, בדק את זה, אמר לו, איזה חלה יפה יש לך, מה אתה רוצה לקנות אותה? אמר לו, כן, כמה אתה בוחר? אמר לו, ככה וככה. רק רצה שיעבירו אותו מהר, אמר לו, ככה תקנה אותה, תקנה אותה. הפקיד הזה, היה אותו זמן בר מצווה לבן של אברהם, הוא בא, היה מוזמן, אמר, אני הביא את החלה הזאתי לאברהם, איזה חלה יפה, רק לא מגיע. לאברהם הנהגה. הביא לו את זה, וזה הגיע לו את החלה, אמר לי, בטח המתנה, חלה יפה מאוד. לא ראינו כמוה. הוא התחיל לצחוק, הוא לא הביא למה צחק, לא אמר לו. זה הגיע אפרים בחזרה מהעבודה, אמר לו, תגיד לי, למה אתה עשית נדר, לא רוצה לאכול מהלחם שלי? אמר לו, לא, נגיד לך את האמת, אני עברתי שמה, הפקיד ראה אותי, ראה חלה יפה, רציתי ללכת מהר, ראיתי שהוא רוצה אותה, אמרתי לו, אני מוכן למכור לו, רק שיעבירו אותי מהר, נתתי לו את החלה, מכרתי לו. אמר לו, בוא. אמר לו, עכשיו אנחנו, תעשה לי ליד ידיים, אנחנו פותחים את החלה. הנה החלה. הגיע, אמר לו, הפקיד הביא לי. אמר, כן, הנה החלה הזאת. נטלו ידיים, פתחו את החלה, עשו המוציא, פתאום דינרים של זהב יורדים ממנו. אמר לו, אתה רואה, רציתי לתת לך את זה. אמר לו, אתה רואה כמה הקדוש ברוך הוא רוצה שהכסף יישאר רק לך. מה שמגיע לך, הקדוש ברוך הוא עילת העילות וסיבות את הסיבות תיתן לך. אמר לו, הראה אותו כמה שהוא ישר, לא רצה. אמר לו, בואי תתחתן לביתי, ככה גם תתקבל, חיתן אותו אברהם את אפרים עם ביתו, ברוך השם חיים ודין שומרים. אז זה מה שאומר רבנו יוסף חיים. שהאדם יכול לזכות, אתם רואים, על ידי תורה, מיסים טובים, שאין לו את האהבה, הקדוש ברוך הוא נותן לו הכל. כי כל... למה אנחנו באנו לברר? אומר רבנו יוסף חיים. באנו, ושמת בתנה והלכת אל המקום אשר יבחר אדוני. אומר, מה זה בתנה? הלא כל אנחנו כאן בעד הרבה, בעד רזות אנחנו נעסוק בשבירת המלאכים. ניצוצות קדושה שהמלך בא לתת לנו לברר. בתנה, באותיות בתנה זה בית, זה בתגין. תנה, טעמים, נקודות, אותיות. בתנה. בתגין, טעמים, נקודות, אותיות. זה, אנחנו צריכים להעלות את כל אלה המלאכים שנפלו. ועלית אל המקום. איזה המקום? אל עולם האצילות. להעלות אותם לעולם האצילות. המקום אשר יבחר השם. ככה מסביר רב בן איש חי. כל הבירורים שאנחנו עושים בעולם הזה, לעלות אל העלה, להביא את זה לעולם האצילות, למקום גבוה מאוד. אנחנו נזכיר גם היום פטירתו של החפץ חיים. אתם יודעים שרבנו יוסף חפץ חיים זכר הקדוש ברוך הוא, שהיום יום פטירתו, היום בדיוק בליל כ"ד באלול, בדיוק יום לפני בריאת העולם, מחר בערב זה כ"ה באלול, אז יום בריאת העולם מחר. כתוב שביום בריאת העולם טוב שבן אדם יאכל ממתקים, יאכל שר שמן, יאכל דברים טובים, מתוקים, ידליק 5 נרות. לפעמים האדם איזה שיעור גמרא, יביא לאנשים שם שיעור גמרא ממתקים, ישמח אותם. זה טוב, ככה כתוב, ביום כ"ה באלול יהיה ככה בשמחה, לשמח את האנשים. זה, וגם ידליקו באשתו 5 נרות, בגלל שנבראו בהם 5 אורות. אז זה אנחנו רואים כמה המעלה גדולה מאוד של החפץ חיים, זכר הקדוש ברוך הוא, את המעלה שלו. גם הוא הצדיק הזה, פעם עקבו אחריו, וראו שהיום היה הוא יוצא כל פעם מבית המדרש. יום אחד עקבו אחריו החברים שלו, התלמידים שלו, וראו שהוא יוצא, היה גר בעיר רדין, היה יוצא ליער, היה הולך לבדו ביער להתבודד, והיה עומד ליד הבור של המים שם ביער, ואומר, מה הסוף שלך רבי ישראל מאיר? בסוף תהיה גם בבור הזה.
מה הסוף של בן אדם? היה מוכיח את עצמו, היה הולך להתבודד ביער לבדו. אתם רואים לו, זה לא רק ברסלב, לא רק מלחמה, זה גם רבנו חפץ חיים, זכר ושבחה. היה קדוש עליון, שם היה הולך להתבודד בתוך היער, לבקש רחמים על עצמו, לתקן את המידות. עד כמה זה אנחנו רואים את המעלה שלו הגדולה, שאדם יכול להתבונן בהנהגותיו הקדושות של אהבת ישראל, אהבת חינם שהייתה לו, את הפשטות שהייתה הולך, היה, כל זה אנחנו רואים את הגדלות שלו, הגדולה מאוד. אז טוב, אז אנחנו רואים כאן, תנא, התמנו חבריה קמא דרבי שמעון והשתכחו רבי אלעזר ברה. אומר, התמנו החברים לפני רבי שמעון. רבי שמעון היה כנגד ספירת הכתר. השתכחו רבי אלעזר ברה. רבי אלעזר בנו היה כנגד החוכמה. הנה מביא לנו את זה למטה. אומר בסוד הדעת, דעת זה בחינת כתר, הדעת של הכתר. אז אומר לנו את זה למטה בפירוש. רבי אלעזר ברה היה כנגד החוכמה, ורבי אבא היה כנגד הבינה, ורבי יהודה היה כנגד החסד, ורבי יוסף ורבי יעקב היה כנגד התפארת, ורבי יצחק היה כנגד הגבורה, ורבי חזקיה ברב היה כנגד נצח, ורבי חייא היה כנגד היסוד, ורבי יוסי היה כנגד המלכות, ורבי עשה היה כנגד העוד. למה? כי הוא הצטרף אליהם באחרונה, אז הוא היה עוד בסוף. אז אתם רואים, כל העשרה האלה היו יושבים, על ידי כך היו מורידים את כל 10 ספירות של בורא עולם מתברך עליהם. כתר, חוכמה, בינה, חסד, גבורה, תפארת, נצח, עוד יסוד ומלכות. אז כל תלמיד היה כנגד ספירה מסוימת, והם היו יושבים גם בצורה של קו ימין, שמאל, אמצע, כמו הספירות, כתר, חוכמה, חכן, חוכמה, בינה, חוכמה, חסד, נצח, בימינה גבורה עוד, ודתי דעת תפארת יסוד ומלכות דתים. זה היו יושבים ככה בצורה 3 קווים, והיו בזה כנגד האורות העליונים ממשיכים שפע גדול לעולמות. יהי רצון שנזכה, רבותיי, מוצאי ראש שנה לא יהיה שיעור, כי זה מוצאי ראש שנה, זה לא מוצאי שבת. אז מוצאי ראש שנה בעזרת השם לא יהיה שיעור, אלא בשבת, שבת שובה בעזרת השם. שבת בעוד שבועיים, כן. ואוהבים תהיו שהקדוש ברוך הוא יכתבם לך חיים טובים ושלום. אבא בא? אבא הגיע? טוב, אנחנו כבר נשמע את הברכה של אבא, לא, זה עוד יישאר. מוזימים מוצאי שבת הבא, בעוד שבועיים. לא, יום חמישי מזיזים. לא, מוצאי שבת. לא, מזיזים יום חמישי. לא, יום חמישי שלפני חיבור מזיזים. אמרו בשבת, אני ראיתי בשבת. כן, כמובן. טוב, אז רבותיי, כל הקהל הקדוש מתבקש שבאים לפה לא לדחוף אחד את השני, מחילה רבותיי. אנחנו נמצאים בראש שנה, כיפור, אהבת חברים, כל אחד ייתן כבוד לחבר שלו בעזרת השם. תורתו מגנה לאלוהים אחד, לאלוהי המליץ טובה לאלוהים, אדוננו בריא חי במאותן, היי רבי שמעון. אבא הגיע? איפה אבא? כל טוב, אחר בצרה. כל טוב. רפואה שלמה, יותר לך כל טוב בדעת שבסדר. שנה טובה ומבורכת. בואו נשתנה אחרי כיפור, באיזה שעה זה יהיה? אנחנו נודיע. איפה אבא? חבר. אמרתי שבת הבא, מוצאי שבת הבא זה מוצאי ראש השנה, לא יהיה שיעור. השבת אחרי זה זה שבת תשובה, זה בעוד שבועיים. שבת שלפני כיפור יהיה שיעור בעזרת השם. ברוכים אתם. ברוך הבא. לא לדחוף רבותיי, הכל באהבת ישראל בעזרת השם. בכבוד. מה נשמע אבא? מה? כן, מה מבורך, אני אהיה ברק. הוא יושב פה, מה אתה דואג? מה לא נעים? זוכר?
תגיד. להגיד? לא, מה שהרב, אם הרב גוזר עליי אני אגיד. עכשיו? אתה קיבלת על עצמך, לא? טוב רבותיי, נשמע את הברכה של כבוד האבא. רבותיי, לכבוד השנה החדשה, שבורא העולם מחדש לנו שנה טובה, אהבת חינם, אהבת התורה, אהבת קודשה בריחו, אהבת השם, פה גם טוב, שמדבר דברים טובים. אהבת השם, עבודה טובה ונקייה, אהבת השם, ואם ירצה השם שנזכה לכל הישועות, וכל אחד ואחד נזכה לקבל פני משיח צדקנו. ובעד השם יבוא משיח צדקנו ונזכה לגאולה השלמה. גם את המקדש השלישי במהרה בימינו אמן. רבותיי, שנה טובה ומברכת על כולכם, שאלוהים ישלח לנו משיח צדקנו לגמור כל צררנו ומלא משרתנו לטובה וברכה. יהיה שנה חדשה עליכם ועל בניכם, יהיו שמחות אצלכם בבית. שברך אבותינו אברהם, יצחק, יעקב, משה ואהרון, יוסף, דוד, שלמה הנביא, יחזקאל, שועה הנביא, ישעיה הנביא, חבקוק הנביא, ירמיהו הנביא, יונה, עקיבא, רבי שמעון, אלעזר בנו, אליעד, ספר חיים, חיים עטר, רבנו עוזיאל, בסוף מרדכי יסתרדי, מרדכי שרבי, רשש, רבי שלום שרבי, רבנו החיים, חיים עטר, רבנו פנחס בן יאיר, אריאל, אמהות קליה, מרים הנביא, אסתר המלכה, אליהו הנביא, אליהו התשיעי, יברך על שהקרא לזה, יחדש עליהם השנה הזו לטובה ורעה, ירבו שמחות אצלהם בבית, ומלא משרתם לטובה, בריאות נכונה, בריאות נכונה, אהבת של שלום ביניהם, שלום בית, שלום אחים ובנים, אבים שמיים, יסלח לכם רפואה שלמה, רפואת הנפש, החלמה שמה, אתם קודמים שלכם, אבים שמיים, ישמור כל חייל ישראל, נסעו לשלום, יחזרו לבתם שלום. אבים שמיים, שחלם וזוגתם, כל נערים ונערות, להקים בית נאמן בישראל. אבים שמיים, ואדוני פקד שרה, יום כל שעה חסר לילדים, ימלא משאלתה לטובה וברכה, צעש ושמח, ירבו בנים ושרה, ומלא משאלתם לטובה וברכה, ירבו שמחות אצלה בבית. אבים שמיים, יחדש עליכם השנה הזאת לטובה וברכה, צעש ושמח, אתם כל משכם, תשמחו בחתונה של הילדים שלכם, על החיים שלכם, ושלח משיח צדקנו, נגמור כל צרתנו. ואני תפילתי לך ועת רצון, אלוהים ברוב חסדך ענני בימי שעתך. רחום וחנורתה, שמיע תפילה קודש, כולכם מבורכים משמיים. אורך ימים ושנות חיים ושלום יוסיפו לך, אם ירבו ימיך ויוסיפו לך שנות חיים. טוב רבותיי, לא לדבר בקדיש. אבי חנניה בן הקשיא אומר, רצה הקדוש ברוך הוא לזכות את ישראל, לפיכך הרבה להם תורה ומצוות, שנאמר, אדוני חפץ למען צדקו, יגדיל תורה ויאדיר.